כן. אוקיי, אז היום זוהי הפגישה מספר 64, 28 בדצמבר 2020, ובפעם שעברה התחלנו לקרוא את המבוא של יחיאל פיינר לספר שיריו צבי וצוונציק, שפורסם ב-1931, ואני לא זוכר אם אני סיפרתי לכם כיצד הספר פורסם, מכיוון שזה דבר חשוב לדעת מבחינת ההיסטוריה של הטקסט, ואולי הסיבות שבגללם יחיאל דינור, אחרי המלחמה, ניסה להשמיט כל עותק שבא תחת ידיו של הספר הזה. אז אולי נתחיל בזה מבוא קטן, כיצד ספר השירים הזה, שהופיע ב-1931, איך הוא הגיע לדפוס. כבר אמרנו בפעם שעברה, אם אני זוכר, שיחיאל פיינר, כאיש אגודת ישראל ופעיל בין אפילו נציג של צעירי פועלי אגודת ישראל, כתב שירים אחרי שהוא עזב את ישיבת חכמי לובלין שבה למד, אבל הוא לא היה היחיד, והזכרנו שניים מחבריו שאיתם הוא היה נפגש, גם הם משוררים וחברי אגודת ישראל, ואנשים פעילים, והם היו נפגשים לצורך חילופי שירים שכל אחד כתב. הזכרתי את שמואל נדלר, ששירתו ידועה, ואפילו לאחרונה נכתבו פה ושם מאמרים על שירתו ביידיש כחבר אגודת ישראל, ואלימלך שטייר, שגם הוא היה גם פעיל באגודת ישראל, אבל גם משורר, ואמרנו בפעם שעברה, שיחיאל דינור, כשהוא בשנות ה-90 של המאה שעברה, הרבה אחרי השחרור, כתב זיכרונות על השלושה, עליו ועל שני חבריו, והוא קרא להם דרמזומן, כן? אז באותם זיכרונות, יחיאל דינור מספר, ואין סיבה שלא נאמין לו, כיצד הספר של השירים שלו, צבי וצוונציק, הגיע לדפוס. והוא מספר, בשנות ה-90 של המאה שעברה, בזיכרונות, שהוא אפילו קרא להם שלושה היינו, כן? ויש שם בסוגריים תת כותרת מצבה. למה מצבה? כי כמו שאמרנו בפעם שעברה, את שמואל נדלר רצחו הנאצים בפריז, את אלימלך שטייר רצחו הנאצים בגטו ורשה, ויחיאל פיינר, זאת אומרת יחיאל דינור, הכריז על עצמו כבר בזמן השואה, וודאי אחרי השחרור, שיחיאל פיינר מת. והוא לא רצה לדבר על הביוגרפיה של יחיאל פיינר לפני השואה, וכמו שאתם יודעים, הוא חתם על ספריו על השואה בשם קצטניק, ויחיאל פיינר כאילו מת. ולכן נתת הכותרת מצבה על הזיכרונות שלושה היינו, מתייחס גם לזה. אז בזיכרונות מספר יחיאל דינור,
שבעקבות זה ששלושת החברים היו קוראים זה לזה את השירים, ושני חבריו האחרים הכירו את אותם שירים שהופיעו אחר כך בדפוס ב22, אז הוא מספר ככה, ואני לא מצטט, אבל ממש מדבר ברוח מה שהוא כותב. יום אחד, כאשר עמדו להיפרד בעליית הגת ששם היו נפגשים, שמואל נדלר אמר ליחיאל פיינר, תלווה לי את כתב היד, אני רוצה לעיין בו קצת. אז יחיאל פיינר נתן לו את כתב היד, ולאחר זמן, שמואל נדלר החזיר ליחיאל פיינר ספר בדפוס בשם 22, והמחבר יחיאל פיינר. וזה היה בשליש הראשון של 1931. עכשיו, שמואל נדלר הלך ומסר בלי לבקש רשות, כך אומר יחיאל פיינר. מיחיאל פיינר, הוא הלך ומסר את הספר להוצאת ספרים. לאיזה הוצאת ספרים? לא פחות ולא יותר, הרי השירים האלה הם של משורר, נציג צעירי פועלי אגודת ישראל. הוא מסר, שמואל נדלר, את כתב היד להוצאת ספרים חילונית, לקולטורליגה. קולטורליגה בוורשה הייתה הוצאה שכאשר היא נוסדה בקייב, עמד בראשה נחמן מייזיל, שהוא היה בכלל נציג של הצד השמאלי, כן, בתרבות היהודית, והם פרסמו את הספר. בצורה אפילו הייתי אומר יוצאת דופן. וכאשר יחיאל דינור, או יותר נכון, יחיאל פיינר, בזמן השואה שינה את שמו, ולא קרא לעצמו יותר יחיאל פיינר, אלא קצטניק, הוא התכחש למעשה לכל מה שהוא עשה בפולין כמשורר ועיתונאי וסופר בין שתי מלחמות העולם. הוא אפילו אחרי המלחמה, בשיחות איתי במשך 7 שנים, שיחות בטלפון, כי אמרתי לכם בפעם שעברה נדמה לי, שאף על פי שהוא רצה לדבר איתי, הוא מעולם לא הזמין אותי לבוא לתל אביב להיפגש איתו. אלה היו שיחות טלפוניות, ארוכות יותר וארוכות פחות. בשיחות האלה, הזכרתי בפעם שעברה, שהוא לא היה יכול שלא להזכיר חלקים מהביוגרפיה שלו בפולין בין המלחמות. אבל מעולם הוא לא אמר לי, ולא ידעתי מה שאני יודע עכשיו, אחרי פטירתו, ובעקבות הממצאים של דוקטור מוניק דהאן, כמו שסיפרתי לכם כמה פעמים בעבר, שהיא מצאה עשרות רבות של פרסומי יחיאל פיינר, שירים, מאמרים, סיפורים, מאמרים פובליציסטיים בעיתונות יידיש, בפולין, בשתי מלחמות העולם. יחיאל דינור, בשיחות איתי, לא הזכיר את זה בכלל. ועכשיו שאני מספר לכם את זה, פעם ראשונה אני חושב על זה.
שהרי הוא כן סיפר לי על חלקים בביוגרפיה שלו, כן? כנראה לצורך שאבין דברים שהוא עשה בשואה כקצטניק וכולי. אבל הוא לא הזכיר אף יצירה. חוץ מאלה שאני מצאתי בעצמי, בזמן ששוחחתי איתו, לא מצאתי הרבה, אבל מצאתי את 22, ועל זה כן דיברנו, ושיר בשם מצבה, שהוא פרסם על מות אמו ב-1928. אבל חוץ מזה, כ-40 פרסומים שלו בעיתונות איש בפולין בין המלחמות, שמוניק דהן מצא, בחצי מילה הוא לא הזכיר את זה. עכשיו, אני חושב שגם זה מעיד על כך שיחיאל דינור, שהיה מוכר בארץ כקצטניק, מחק לעצמו ולאחרים את העבר שלו כסופר בין שתי מלחמות העולם. ולכן כשהוא בא אחרי המלחמה ושרף עותקים של 22 והשחית עותקים מהספרייה הלאומית וחתך את זה מספריים לחתיכות, כן? זה בעצם על אותו קו של ניסיון להעלים בעין מן העתיד את כל מה שהוא עשה וכתב לפני השואה. ובאותו מאמר שביקשתי מכם לקרוא, והאמת שכדי להקל עליכם אני צריך לתת לכם את הלינק למעשה, שמוניק דהן ואני כתבנו על המבוא, וביקשתי שתקראו כדי להבין יותר טוב מה שנקרא עוד מעט, מה שנמשיך לקרוא. שם אנחנו מעלים השערה ברמז, על סמך זיכרונות של יחיאל דינור, שכתב שנים אחרי השואה, זיכרונות אחרים, לא על שלושת חבריו, אלא על ישראל יצחק פיקרסקי. ישראל יצחק פיקרסקי נפטר, נדמה לי גם כן, בראשית שנות ה-90 של המאה שעברה, והוא היה מין חבר בוגר שלמד עם יחיאל פיינר בישיבה בוורשה בשתי מלחמות העולם, וגם היה מין מדריך, מין מנטור שלו, כי הוא היה גדול ממנו בכמה שנים. ובזיכרונות האלה, שהוא כתב, איך אני אגיד, לא כדי לכתוב זיכרונות, כי זה הרגע אמרנו, שיחיאל דינור לא רצה לכתוב על עברו. אז למה הוא כתב שני זיכרונות על שני חבריו האחרים? זה זיכרון אחד, ועוד אחד, וזהו עד כמה שאני יודע, על ישראל יצחק פיקרסקי, שהוא היה ראש ישיבה בניו ג'רסי, גם ניצול שואה, ראש ישיבה בניו ג'רסי אחרי השואה, וכנראה יחיאל פיינר לא ידע על זה, ורק נודע לו שישראל יצחק פיקרסקי, חברו לשעבר,
נפטר, כשהוא נפטר, בראשית שנות ה-90. והזעזוע שלו, לדעת שחברו מאז ניצל, והמשיך להיות ראש מטיפתא וראש ישיבה ונפטר בשנות ה-90, הזעזוע הזה היה כזה גדול, והוא אומר את זה במילים אחרות, שהוא נאלץ להרגיש שהוא חייב לכתוב עליו. כן? היה זעזוע אמוציונלי של ניצול שואה שגילה שחברו מנוער גם הוא ניצול שואה, והוא חי כל השנים שהוא לא ידע, ונפטר בראשית שנות ה-90. ובזיכרונות האלה, הוא קורא לו סרולי צחוק פיקרסקי, הרב פיקרסקי. בזיכרונות האלה, הוא מספר לא מעט על הקשרים ביניהם, על הלימודים שלהם, לימודי בני תורה, ועוד דבר הוא אומר. הוא אומר, ישראל יצחק פיקרסקי רצה אותי במשפחה שלו, והייתה לו אחות, יחיאל דינור, כשהוא רוצה, הוא יודע להגיד ולא להגיד. לפי מה שהוא כותב שם על האחות, ועל זה שישראל פיקרסקי רצה שהוא יהיה גיסו, אפשר להבין שבסופו של דבר, יחיאל דינור כנראה לא התאמץ מספיק. ואז כשאני קראתי את זה, אמרתי למוניק דהן, רגע, בואי נעבור על ספר השירים 22, אני כרגע לא זוכר את שם השיר, נדמה לי שיש שם שיר, איפה שמדובר על אהבה נכזבת. ומצאנו, בספר השירים 22, כן, יש שיר שכנראה לפי השערתי, נוגע לאחותו של ישראל יצחק פיקרסקי. ואז אני ביקשתי במאמר לשער השערה, שגם את זה הוא רצה להשמיד. שלא יישאר זכר על הדבר הזה. חוץ מזה, וזה אנחנו נראה כשנדבר על המבוא ועל הפער הכמעט בלתי מובן ובלתי אפשרי. המבוא מדבר על מציאות חיים בפולין בלתי אפשרית, ועל תמונת עתיד לגמרי אחרת שהמשורר יחיאל פיינר מדמיין לעצמו, כי ככה צריך להיראות העתיד. לגמרי אחרת ממה שהשירים בספר השירים נראים. השירים בספר השירים הם שירים של ייאוש, שירים של מצוקה נפשית, שירים של אכזבה מהמציאות, שירים של תמונת עתיד לגמרי אחרת ברוח, הייתי אומר, מדעי היהדות, ברוח יהדותו וזהותו היהודית של יחיאל פיינר. בזמן שהמבוא
מתאר מציאות לגמרי אחרת. והפער הזה בין המבוא ותמונת עתיד רצויה, אבל לא רק רצויה, אלא שנובעת מעצם היותו יהודי, מעצם הזהות היהודית שלו, מעצם תמונת עתיד של תרבות יהודית כפי שהיא צריכה להיות. הפער הזה בין השירים לבין המבוא, זה בעצם המתח שבו היה חי יחיאל פיינר, ושאולי גם בגללו הוא רצה למחוק כל זכר של הספר הזה בשתי מלחמות העולם. אבל זה היה כמובן מאמץ של מעין דון קיחוט, מכיוון שאני לא יודע, או אולי לא זוכר, כמה עותקים פורסמו. כן, לא כתוב בשום מקום. נדמה לי שאם זיכרוני אינו מטעה אותי, פורסמו כ-300, באיזשהו מקום ראיתי 300 עותקים. יחיאל דינור לא היה יכול ללכת אחרי המלחמה לחפש 300 עותקים ולשרוף את כולם. לכן אני אומר, הרי יחיאל דינור הוא אדם פרקטי. בנוסף להיותו אדם אידיאליסט. הוא ודאי ידע שהוא לא יוכל להשמיד את כל העותקים. ולכן אם הוא עשה את זה, והתאמץ לעשות את זה, זה יותר היה מן מעשה סמלי, מאשר ביצוע, נקרא לזה צבאי, לא להשאיר זכר. טוב, הבה נמשיך, התחלנו כמה שורות מהמקום שהפסקנו, אבל לפני זה עוד בקשה חוזרת. תיכנסו לאקדמיה אדו, כן? ותחפשו יחיאל שיינטוך ומוניק דהן, או מוניק דהן ויחיאל שיינטוך. המאמר שכתבנו על המבוא של יחיאל פיינר לספר השירים. זה יעזור לנו להבין יותר טוב את המבוא. האמת היא שאני אולי אמצא הזדמנות לבקש מאדם. לשאול משהו יחיאל? כן, בבקשה. בלה, תשאל. בלה lost the voice. כן, כן, כן. באיזה שפה דיברת עם יחיאל? עם יחיאל דינור? כן, באיזה שפה דיברתם? טוב, אז כששואלים אותי שאלות כאלה ושואלים אותי, באיזה, למשל, האח הגדול של אשתי שאל אותי פעם, באיזה שפה אתה מדבר עם אשתך? והתבלבלתי, כי אני פשוט, כשאתה מדבר באופן טבעי ולא חושב באיזה שפה, אתה אחר כך לא זוכר. אז האח הגדול של אשתי ששומע את השיחות ביני לבין אשתי, כשאנחנו נפגשים במסגרת המשפחה וכולי, אז הוא צחק עלינו, ואמר, מה, אתם לא זוכרים? אתם מדברים אספבריאו. זאת אומרת, אתם מערבבים עברית עם ספרדית. וזה נכון, אני רק לא יודע להגיד, פה אני מביא רק את הדוגמה של אשתי, עוד מעט אני אענה לך על השאלה האחרת. אני לא יודע איפה הגבול, מתי אני מדבר עם אשתי בספרדית, שזה השפה שהבאנו מהגולה, ומתי אנחנו מדברים בעברית. אבל אני כן יכול להגיד שיש כנראה חלוקה פונקציונלית, ואני אנסה לשער השערה. עם אשתי אני מדבר בעברית בעניינים, ברוב העניינים. בעניינים אולי
משפחתיים ואינטימיים יותר, כנראה אני מדבר בספרדית. עכשיו, לגבי השאלה שלך, בלה, באיזה שפה אני דיברתי בטלפון במשך 7 שנים עם יחיאל דינור, אני כמעט בטוח, וזה הרי משתקף בספר שפרסמתי כמשיח לפי תומו, כן? כמשיח בעוד סמך. דיברתי איתו בעברית, ולא ביידיש כנראה. וכל כך למה? הרי יכולנו לדבר ביידיש, אבל אני משער שדיברתי איתו בעברית, והוא דיבר איתי בעברית, מכיוון ששנינו עלינו ארצה, כל אחד בדרך ובביוגרפיה שלו, ובארץ אנחנו מתפקדים בעברית. אבל כשאני מלמד באוניברסיטה בחוג ליידיש, אז הקורסים היו קורסים כשידעתי בעיקר, שרוב הסטודנטים מבינים, אז דיברנו בכוונה ביידיש, כן? וזה למדתי מפרופסור שמרוק, שהוא תמיד היה אומר, אם בקורס כזה או אחר, כולם מבינים יידיש, אז נדבר ביידיש. אבל אם יש תלמיד אחד שיתקשה, הרי התפקיד שלנו זה ללמד כל דכפין ספרות יידיש, ולכן נדבר בעברית. אז היו הרבה קורסים, לא יודע לספור, אבל היו הרבה קורסים במאי, ששם התלמידים כבר ידעו והבינו, ואז דיברנו ביידיש, ואני זוכר שהרבה פעמים הייתי מתחיל לדבר ביידיש בשיעור, ותלמידים היו מחזירים אותי ואומרים לי, הרי אמרת שאתה מדבר ביידיש ועברת לעברית, בלי לשים לב. כן? יש שאלה, פרופסור, אנה. כן, שלום. כמה זה פרוצנט באינטליגנציה בישראל מדבר ויודע יידיש? מה, אינטליגנציה, לא דתיים. אוקיי, זאת אומרת, את אומרת, אבל אני מקווה שאת לא מוציאה מאינטליגנציה גם את הנשים. גם הם באינטליגנציה, כן? כן, כן, אבל זה נורמלי. רגע, למה אני שואל? כי אמרתי לכם כבר פעם, שדוב סדן היה אומר לנו, es do an intelligenz, und es ist faran intelligentskes. את לא מדברת על האינטליגנצקס, אלא האינטליגנציה גברים ונשים. אוקיי, אז הלוואי, השאלה שלך מאוד חשובה, למה? כי הלוואי ובמדינת ישראל, כל אלה שעובדים בחוגים איפה שמלמדים יידיש, וסוציולוגים ופסיכולוגים, היו מתעסקים במחקרים כמה אנשים במדינה הזאת, מתוך האינטליגנציה, יודעים יידיש. לא עושים מחקרים כאלה, לצערי. עכשיו, אם את רוצה שאני אתן השערה, איך אומרים השערה באנגלית? היפותסיס, כן? היפותזה. כן? כמה לפי דעתי, אז קודם כל, כדי לענות על השאלה שלך, אני צריך להגיד איזה אחוז של האוכלוסייה במדינת ישראל שייך לאינטליגנציה. זוהי כבר בעיה, כן? מכיוון שיש הרבה אינטליגנצ'קס בין הגברים, וכמה אינטליגנציה יש לנו במדינת ישראל, כל פעם פחות, לצערנו. למשל, לפני שנים רבות, אמרו כמה אנשים קוראים את עיתון הארץ. את
אתם יודעים, לעיתון הארץ, כן, כן. כן, יש מסמה, יש למה, העיתון של האנשים החושבים, נכון? כן. נדמה לי שכתוב. כמה אנשים שאלו לפני כ-20 שנה, הייתה שאלה כמה אנשים קוראים את הארץ ביום שישי, ואמרו 50,000. וכמה אנשים קוראים את ידיעות אחרונות, שזה עיתון פופולרי יותר, ביום שישי? 250,000. זאת אומרת, את עיתון הארץ לפני כ-20 שנה או משהו כזה, כן? קראו 20% מאלה שקוראים עיתונים ביום שישי. אני חושב שלפני 20 שנה הייתה יותר אינטליגנציה, ולכן אני מפחד להגיד שמתוך, נגיד, בואו נהיה אופטימיים, מתוך 20% של האינטליגנציה בימינו במדינת ישראל, אולי, ואני אופטימי, 5% יודעים יידיש. מהאינטליגנציה. אבל שלא מן האינטליגנציה, זאת אומרת, אזרחי מדינת ישראל, ניצולי שואה, שעדיין חיים, ואנשים שלמדו בעבר וכולי, שיודעים יידיש, זוהי היפותזה שלי, כי אף אחד לא עשה את המחקר הזה. אולי 15%. ואנה, למה את שואלת את השאלה הזאת? Because in Poland, people think that only Hasidim know Yiddish. They forgot about how there was when was the new Israel, how many people spoke. They forgot about how was the root of Israel, the Yiddish. So I ask it because now I'm a little bit confused. Also, I don't know if still the people, intelligentsia, but Israel, I know the young people don't know, but I am just in generation. Because only we know how many people speak Datim, but among the Israeli people, if we still have the some intelligentsia who knows the Yiddish, who are not Datim. אוקיי, הבנתי. אז התשובה, בסיכום התשובה שלי היא, שעדיין במדינת ישראל יש באינטליגנציה פוטנציאל, כן, של יודעים יידיש, ובחברה הכללית בישראל עוד יותר אנשים יודעים יידיש, אבל לא אצל החסידים. אצל החסידים בארץ, היידיש שהם יודעים זה יידיש מדוברת ברמה נמוכה יותר. הבעיה היא, לדעתי, לא אם יש פוטנציאל של אנשים, זה יש, הבעיה היא שלא נעשים מאמצים מספיק באוניברסיטאות כדי לקרב אנשים שיש להם פוטנציאל ללמוד ולהבין יותר יידיש. עובדה, באוניברסיטה העברית, כן, סגרו את החוג ליידיש, לפני, לא יודע, 10 שנים ויותר, והשאירו איזה קורסים, כן, ולא נעשה שום מאמץ, לא עכשיו ולא בעבר, כן, לקרב סטודנטים ואנשים, ואנחנו יודעים שבמשך השנים תמיד היו אנשים מבוגרים שבאו ללמוד אצלנו, וגם צעירים, ואני בעצמי עשיתי ניסיונות רבים אצל נשיא האוניברסיטה ואצל האוניברסיטה עצמה, כדי להרחיב את הידיעה על קיום החוג וכולי. האוניברסיטה לא הייתה מעוניינת, ואני לא אכנס לפרטים,
כן? זאת אומרת, הפוטנציאל קיים עדיין, אבל אף אחד במדינה, לא במשרד החינוך ולא באוניברסיטאות לדעתי, לא עושים מספיק מאמץ כדי לנצל את הפוטנציאל הזה ולתת לו אפשרות ללמוד יותר ממה שהם יודעים. תודה. אוקיי. איפה אנחנו? וענינו לבלה מה שענינו. אני כבר שכחתי, בלה, מה עניתי לך? אתה משער שדיברתם עברית ביניכם. כן, כן, אז עם יחיאל דינור דיברנו עברית, וזה אפשר לראות בספר, כמשיח לפי תומו, ששם זה פרוטוקולים, כן, של השיחות שלנו. כן. זהו. עכשיו, למה, מאחורי השאלה שלך, בלה, מסתתרת אולי עוד שאלה. האם יחיאל דינור דיבר יידיש עם מישהו בארץ? נכון? שאלה לגיטימית. זה גם מתקשר קצת לשאלה של אנה בעצם. נכון. בני אנשים שאפשר להגיד עליהם שהם אינטליגנטים, האם הם דיברו יידיש ביניהם? כשפה, כתקשורת. בסדר. אז במסגרת משפחתית יש אפשרות שדיברו יידיש ביניהם, מכיוון שיחיאל דינור התרחק מכל בני משפחתו בארץ, כמו שאמרנו, לא רצה לדבר על עברו, אז הוא לא דיבר עם בני משפחה, לא עברית ולא יידיש, אבל יש עוד דבר, ואת זה אני חשבתי כל השנים, שיחיאל דינור, כאשר הוא עלה ארצה, לא רק שלא היה לו עם מי לדבר יידיש, יותר גרוע, לא היה לו עם מי לדבר על יהדות פולין בין שתי מלחמות העולם, והרוח של הזהות היהודית של יהודי בפולין כאן בארץ, בגלל שהאתוס, כן, הזהות של החברה הישראלית הייתה להתרחק מן הגלות, להתרחק מהתרבות היהודית באירופה. ולכן אני באמת חשבתי הרבה פעמים עד כמה שיחיאל דינור, כמי שניצול שואה וגר במדינת ישראל, חי כאדם בודד, אין לו עם מי לדבר על עברו, ואולי גם בגלל זה, מתוך תחושה שהוא יודע שלא רק יחיאל פיינר, אלא גם עברו התרבותי והזהותי מת. על כן, כל מה שנותר לו לעשות, זה לפרסם את הספרים שלו קודם ביידיש, כדי לשמור על אותה התרבות ועל אותה השפה, ואחר כך לתרגם אותם לעברית. ואספר לכם, כמו שאני אומר, בדידי הווה עובדה. אתמול אני מקבל אימייל מאסף לפיד. לא סיפרתי לכם מי זה אסף לפיד? לא. אסף לפיד, אדם צעיר יחסית, אני אפילו לא יודע בין כמה הוא, אני מניח שהוא לא יותר מ-40, בוגר בית ספר לקולנוע בירושלים. לפני כשנתיים וחצי, הוא הגיע אליי הביתה, ביחד עם מישהי שאת שמה שכחתי, אסיסטנטית שלו, והוא אמר לי, אני הולך לעשות סרט על קצטניק. לא הזכרתי אותו אף פעם?
לא. לא. אוקיי. אז הוא בא לפני 2.5 ואומר לי דבר כזה. ואני אז, לפני 2.5, למוד ניסיון. כי במשך 30 השנים האחרונות לפחות, באו אליי כ6 אנשים שונים, ואמרו לי, אני, כל אחד בנפרד, הולך לעשות סרט על קצטניק, ולא יצא מזה שום דבר, אף על פי שאחדים מהם באו וראיינו אותי במשך 4 שעות, וצילמו אותי, ואפילו שלחו לי סרט עם הרעיון הזה. הראשון שעשה את זה, אני אנסה להיזכר בשמו, זה מי שעשה סרט על הסטלגים. זוכרים? על הספרות הפורנוגרפית על השואה. לא, לא זוכרים? לא. לא זוכרת כלומר, על סרט כזה. הסטלגים? סליחה? על הסטלגים, כלומר? כן. שמו, אני עוד מעט אזכר, ליפסקר. ארי ליפסקר. כן? הוא בא, הוא ככה, כתב לי אימייל, אמר, אני הולך לעשות סרט על קצטניק, אני רוצה לבוא לראיין אותך. אני לא אכנס לפרטים, סיפור ארוך, הוא בא, ראיין אותי 4 שעות, צילם, ואז, כאשר הסרט הופיע, אני רואה בעיתון הארץ הודעה שעומדים להקרין סרט של ארי ליפסקר על השואה. הוא לא הזמין אותי, ואני באתי, באותו תאריך. נדמה לי שזה היה, אם אני לא טועה, מכון ז'בוטינסקי, במרכז ז'בוטינסקי, שם בירושלים, מול הסינמטק. ברגע, באתי, אז כבר לא ראיתי, ברגע שבאתי עם זוגתי שתחיה, ברגע שרגלי דרכה באולם, בפואיה, רץ מישהו אליי, לא זוכר את שמו, הוא היה פרודיוסר, ואמר, אתה יחיאל שיינטוב? אמרתי, כן, בוא, אתה מוזמן לראות את הסרט, ואני מתנצל שלא הזמנו אותך, נשמח לדעת את דעתך. אני יושב באולם, ובמחצית הראשונה של הסרט, מה אני רואה? סרט על הסטלגים, על הספרות הפורנוגרפית, שבשנות ה-50 וה-60 על השואה, ספרונים שיצאו בארץ, ואלה שעשו מזה כסף. במחצית השנייה של הסרט, ארי ליפסקר מראיין את דן מירון, שאומר שלא היה ולא נברא דבר כזה, כניצול בנות יהודיות על ידי הנאצים, ושמה שאני אומר זה לא נכון, ועוד כמה עדויות מאנשי יד ושם, ומשמע רות בונדי, כן, שאומרים שלא היה ולא נברא, ואז מתוך 4 שעות שארי ליפסקר ראיין אותי, הוא מצטט בקולי ובדמותי משפט אחת. יחיאל שיינטוב אומר ואני אומר, כן, שזה אכן נכון, משפט אחד, לעומת כל הדברים האחרים. כן? הסרט נגמר, יוצאים לפואיה,
ארי ליבסקר ניגש אליי, אני כבר לא זוכר אם הוא כן התנצל, לא התנצל, ואמרתי לו, אני יכול לקבל את הסרט לפחות? כן. כן, הבטיח. האמת שאת הסרט אני השגתי לא ממנו, אלא מדניאלה דינור, ביתו של קצטניק, שבשמי דיבר עם ארי ליבסקר, כן, והוא נתן לה והיא נתנה לי. זוהי דוגמה אחת של אחד שרימה אותי ואמר שהוא הולך לעשות סרט על קצטניק, למעשה מה שהוא עשה זה סרט על הסטלנים. האחרים שבאו אליי, ולא אתחיל לפרט כי אז לא נגמור, לא רימו אותי, אבל באמת רצו לעשות סרט על קצטניק, אבל היו כל מיני סיבות שבסוף לא יצא מזה כלום. אז כאשר אסף לפיד בא אליי, אני אמרתי לעצמי, יחיאל שיינטוך, אל תהיה לא חכם. 5 פעמים זה נכשל, זה לא אומר שבפעם השישית זה ייכשל, ולכן אתה מאוכזב, אל תגיד לאסף לפיד לא לבוא, תגיד לו לבוא, ותעשה מה שהאנגלים או האמריקאים עושים, suspension of disbelief. כן? תשכח שאתה מאוכזב, כל מקרה לעצמו, אולי יקרה נס. ואכן קרה נס. אסף לפיד מגיע אליי ואומר לי, קראתי את 2 הספרים שלך על קצטניק, לא פעם אחת אלא פעמיים, ושאל שאלות שהיה ברור שהוא קרא את הספרים, והאסיסטנטית שלו הפעילה את הצילומים, והיה רעיון וצילם לפני 2.5. ומאז אני מקבל ממנו אותות, אתמול זה היה האחרון, כן? עוד מעט נגיע לזה, ואני אמרתי לו, טוב, תפנה גם למוניק דהן, שעומדת לפרסם ספר על הפסיידונים קצטניק ואחר, ותוך כדי ההתכתבויות בינינו מתברר שהוא מאוד התקדם, אין אדם שאפשר לראיין אותו, שעדיין חי שהוא לא עשה את זה, והוא מכיר את הנושא, והוא קיבל מימון בארץ, ועכשיו הוא הגיש בקשה לחוץ לארץ, כדי לסיים את הסרט למימון נוסף, ביקש ממני המלצה, כתבתי המלצה, וכנראה שהדבר יקרה, ויהיה סרט מקצועי על קצטניק. אז אתמול אני מקבל אימייל ממנו, והוא אומר לי, וזה הכל כדי לענות לבלה, והוא אומר לי, גיליתי עוד ספר של קצטניק שלא הכרתי, די שבועה. ב-1982 הוציא קצטניק ספר ביידיש בשם די שבועה. אני לא בטוח שאסף יודע יידיש, אבל הוא שואל אותי, מה זה הספר הזה? אז עניתי לו מה שעניתי לו, אבל די שבועה, 1982, זה עוד דוגמה, שאף על פי שקצטניק, שיחיאל דינור, פרסם על השואה בעברית, הוא דאג שכל דבר, כן, שיש לו להגיד על השואה, יופיע גם ביידיש. די שבועה הוא ספר איפה שהוא מתאר כיצד ניצול השואה, כן, קצטניק,
מוסע, מסיעים אותו, אנשי הבריגדה, מגדות הנהר שהוא חצה בשחייה וכולו מאולף, הבריגדה מצא אותו והביאו אותו לטרוויזיו, כן, לאותו מקום איפה שהבריגדה הייתה, כן, וגולדנברג, האבא של דודו טופז, שהכיר אותו עוד מוורשה, פרס את חסותו עליו, כן, והביא אותו עם הבריגדה לנפולי, ושם קצטניק ישב, והתחיל לכתוב את סלמנדרה, כן, ואף על פי שנשבו שם, נדמה לי שרוב הקטעים כבר היו בעברית, בכל זאת, יחיאל דינור דאג שיופיע ספר כזה ביידיש. אז כמו שאמרתי קודם, גם אם הוא לא דיבר, או לא היה לו עם מי לדבר, לא על אירופה ולא על יהדות מזרח אירופה ולא ביידיש, הוא כסופר דאג שכל מה שיש לו להגיד על השואה יופיע ביידיש. טוב, אם תמשיכו לשאול שאלות אני ברצון נהנה, ואם לא, נגיע למבוא. אני אומר את זה כדי לשאול אם יש שאלות, למה לא? אם אין, אז נמשיך. כן, אז אדם, איפה סיימנו אם אתה זוכר? אנחנו היינו ממש בהתחלה, נראה לי, ואני לא בטוח שסיימנו את הפסקה הראשונה, אבל לא מעבר. כן, מה הם המילים האחרונות של הפסקה הראשונה? תזכיר לנו. הגזלבטר in dem Heichel von Kunst tun sein dichterischer Avoide. לא בטוח שהגענו לזה. כנראה קודם. או שאתם טוענים שכן הגענו לשם. אני לגמרי לא בטוח שהגענו לשם. לא, כן, נראה לי שלא. כן, אז מישהו יכול להיזכר איפה עצרנו? נראה לי שקראנו פונשטרומיק, צבל את האנרגיה. נכון. וזהו, בזה עצרנו. כן. יפה. ויש שם נקודה? אחרי אנרגיה יש נקודה? פסיק. פסיק, לא נקודה. טוב, אז מכיוון שאני זוכר שפונשטרומיק חווליינדיקה אנרגיה, זה היה הסבר לרזרבות, שקודם הוא דיבר, שלכל משורר יש רזרבות, כן, שהן מתפוצצות בגבהים, כן, כרקטה, שהמשורר נורא לתוך הגבהים, ואלה האנרגיות שמתפוצצות, אז אולי נתחיל מנקודה, ובלה, אותו משפט, תתחילי מהנקודה ונלך הלאה. אוקיי. פונשטרומיק צחבל את האנרגיה. לא, זה פה את מתחילה באמצע משפט. תתחילי מנקודה. לא, זה מתחיל שם, אוקיי. מכאן זה מתחיל. אוקיי. כן. תתחילי. פונשטרומיק צחבל את האנרגיה. פונשטרומיק צחבל את האנרגיה. הנוילד פונדוירס גנצה. Ongesammelte, der stickte Klangen Akkorden und ein abgesappter mit die alle geheime Keuches, mächtige Yezires, Eigenschaften, Neshome, Nuancen, Charakter. מה המילה? אחרי ניואנסים. גזלפטר... לא שומעים אותך. לא שומעים אותי? אמרת גזלפטר, אחרי ניואנסים, תקראי כי לא שמענו אותך. רגע אחד, חרקטר שטריכן. כן.
von sein Volk mafried kum der Dichter. A Gesalbter in dem Hechel von Kunst tun sein dichterischer אבוידה. נקודה. נקודה. לפני שאנחנו מתרגמים, אני מתמצת, כי אני מכיר את הטקסט מקודם, אני מתמצת על מה בלה קראה עכשיו. המשפט הארוך הזה הוא משפט מפתח כדי להבין את כל המבוא. המשפט הזה מסביר מהו האופי והמהות של הרזרבות אנרגטיות שנמצאות בתוכו של המשורר, שהוא שליח ציבור של סביבתו, המשורר שנורה כרקטה אל הגבהים והתפוצץ, זאת אומרת, וכתב את שירתו. מהי המהות של האנרגיות הרזרביות שהתפוצצו, שהן אנרגיות שהן מאופי שונה מהיחידים של סביבתו. אלה אנרגיות ששייכות למהות היהודית של סביבתו. אלה אנרגיות ששייכות הייתי אומר, לעוצמה שיש בזהות של היהדות של האנשים שבסביבתו. ועכשיו נלך מילה מילה, איפה שהוא מאפיין מה הם הכוחות האלה שהמשורר, שליח ציבור, משחרר. הוא משחרר כוחות של סביבתו, לא של האנשים, אלא של תרבותם היהודית. אז בלה, 2-3 מילים ראשונות. אוקיי, אז מה שכבר אמרנו, פונשטרומיקה צחבליה אנרגיה. זאת אומרת, האנרגיות האלה הם זורמים והם עולים כמו גלים על החוף של התודעה של אלה שיקראו את השירים. הלאה, בלה. 2 מילים בהמשך. הנוילד פונדוירס גנצה. אוקיי. האנרגיות האלה, הנושא זה... סליחה? נולד לא, מה זה נוילד? נוילד יצור שנולד. האנרגיות האלה הם תולדה. מה שאולי אדם קודם היה אומר. תולדה פונדוירס גנצה. האנרגיות האלה זה לא אנרגיות של יחיאל פיינר. אלה אנרגיות שהשתחררו, אנרגיות של דורות שלמים. זאת אומרת, שליח הציבור, יחיאל פיינר, לא מדבר בשם בני האדם של סביבתו בלבד, אלא הוא מדבר בשם בני אדם של סביבתו שבתוכם גלומות אנרגיות של דורות שלמים. זאת אומרת, פיינר מדבר בשם בני אדם של סביבתו שבתוכם קיימות אותן אנרגיות. זאת אומרת, בני אדם שזהותם היהודית ניזונה מדורות שלמים. למה דורות גנצה ולא גנצה דורות? שאלה נהדרת של מתחיל בלימוד שירה. סליחה שאני אומר את זה, אני אומר את זה ברוח טובה. שואל שלמה, למה פונדוירס גנצה ולא פונגנצה דוירס? מי יכול לענות לו? אז אני אשאל שאלה קודמת. שלמה,
האם אתה בשאלה שלך רוצה להגיד שדוירס גנצה זה תקני וגנצה דוירס או להפך, זה לא תקני? לא, אני פשוט לא... תראה, אני הייתי אומר גנצה דוירס או גנצה אוילם. אוקיי. האם אתה משורר ביידיש? לא. לא. אז הוא, יחיאל פיינר, כמשורר ביידיש, מרגיש שאם הוא יגיד דוירס גנצה, קודם כל זה יהיה תקני, שנית כל, זה יהיה מתאים לריתמוס של המשפט השירי, ושלישית כל, זה לא יוריד מעוצמת מה שהוא אומר, אלא להפך זה יעלה. האם עניתי לך, שלמה? כן, בסדר, אבל גם אתה, אני מניח, מרגיש שדוירס גנצה זה לא הדבר המשיח לפי תומו, זה בן אדם שרצה בכוונה לעשות את זה. לא, כי הוא משורר, הוא בכוונה רוצה להשפיע על הקורא, על ידי הריתמוס, על ידי אימאג'ים, על ידי צורות לא רגילות, כן? הוא לא כמשיח לפי תומו. אני לא אמרתי ששירתו היא שירה, כמשיח לפי תומו זה השיחות שלי איתו, אבל פה הוא כותב כמשורר, כמי שרוצה להרשים ולהניע את נפשו של הקורא, ובשביל זה הוא חייב להשתמש במטאפורות ובדימויים ובשפה פואטית שהיא תמיד יותר עוצמתית ושונה מהשפה המדוברת, כמשיח לפי תומו. בלה, שלמה, אל תהסס שלא עניתי לשאלה. יש כאן... לא, זה בסדר גמור, אוקיי. זו הייתה תשובה מצוינת. אוקיי. יש כאן גם עניין נוסף, יש כאן שתי מילים משתי שפות שונות, פונדרס, אז הכללי רגע, בלה, תדגימי למה את מתכוונת. כן. מה זה שתי שפות שונות? על מה את מדברת? דורות זה מילה מעברית, מלשון קודש, גנצה זה מילה ביידיש, ממקור גרמני. כן. אז אני חושבת שהמשחק כאן הוא יותר לגיטימי לשנות את הסדר בשתי מילים שהן מאותה שפה. אבל רגע, אם הוא יגיד גנצה דוירס או דוירס גנצה, הוא משתמש בשתי מילים שונות בשני מקרים. זאת אומרת, שינוי הסדר איננו מתבסס על זה שיש מילים שונות, כי זה אותם מילים. השינוי הוא כנראה בריתמוס. פונגנצה דוירס זה יותר דיבור יומיומי, פונדוירס גנצה זה אולי יותר שירי, ולזה כיוונתי את תשובתי. בסדר? אוקיי. אנחנו מזכירים לכם שעכשיו אנחנו בודקים מה במשפט הארוך הזה יחיאל פיינר אומר כדי לאפיין מהו סוג האנרגיה הזורמת, כן, שהוא מייצג. אז קודם כל הוא אומר, השירים האלה שאני מדפיס פה, זה לא אני או לא אתם בני אדם, בני דורי, זה דורות שלמים משוקעים בהם. בלה, הלאה. מה עוד? Ungesammelte, der Stickte Klangen. אוקיי. Ungesammelte, der Stickte Klangen. המילים שלי בשירים שלי, תתרגמי מה זה Ungesammelte, der Stickte Klangen? זה אסופות. Ungesammelte, אני לא בטוחה אם זה אותו דבר. שנאספו. שנאספו. אסופות, זה בסדר. אוקיי. der Stickte, חנוכות, מדוכאות. קלנגן, צלילים. זאת אומרת, פיינר אומר, השירים האלה, שהמשורר, אני כמשורר,
כן, מביא לכם פה, זו אסופה של צלילים שדוכאו או שנחנקו במשך דורות. זאת אומרת, הוא כאן אומר ששירתי זה לא שירה של בני דורי וסביבתי המדברים על עצמם כיום כיחידים. אלה צלילים של דורות שלא באו לידי ביטוי עד עכשיו, אלא נחנקו. הלאה, מה עוד מייצגים השירים האלה, כן? אחרי קלנגן יש פסיק, ואז שזה בעצם אותו הדבר. ואז מה? אחרי קלנגן. בצלילים אצלך, כשאת מדברת, יש מילים שלא שומעים. אז אחרי קלנגן יש פסיק, ומה בא אחר? אני יודעת, כיביתי את המצלמה, כי האינטרנט חלק, כן. מה בא אחרי הפסיק? בלה? אחרי הפסיק. כן. אקורדים, כן. אקורדים, ויש עוד פעם פסיק? שזה גם צלילים בסופו של דבר. כן, אבל מה ההבדל בין צלילים לבין אקורדים מבחינה מוזיקלית? כן. אקורדים זה צלילים ביחד. רגע. עכשיו זה התור של בלה. מה ההבדל בין צלילים לאקורדים? אקורד זה... כן, אני מדברת, אני לא יודעת אם אתם שומעים אותי, יש בעיה. לא שומעים אותך, זהו. כן. נו, אז מה אני אעשה? אקורד זה רצף של צלילים, זה איזשהו מנגינה מסוימת או משהו כזה. זה בכיוון, מישהו שיודע קצת מוזיקה? כן, אקורד זה מספר צלילים בבת אחת, למשל, לא, אתה שם אותם ביחד. לא, רגע, אסור לדבר שני אנשים בבת אחת. נכון, סליחה. לא שומעים אחד. עכשיו יאיר מדבר, כן. אקורד זה נקרא מספר צלילים בבת אחת, שנותנים את הרושם של הסולם, למשל. דו, מי, סול, דו, אתה עושה את זה ביחד, אז אתה מקבל אקורד. אוקיי, זאת אומרת, בלה וכולכם, כאשר פיינר משתמש כאילו בסינונים, אנחנו יודעים שסינונים, מילה נרדפת, לעולם יש בה הבדל קטן שמוסיף משהו. כאשר הוא אומר, כן, שהמילים של משורר זה צלילים, אז זה צלילים בודדים. כאשר הוא אומר שהם גם אקורדים, זאת אומרת, כמה צלילים שמצטלצלים בו בזמן, ואז זה יותר עשיר. בלה, תמשיכי, מה יש אחרי אקורדים? Abgesagter und ein Abgesagter mit die alle Koiches. אוקיי, עכשיו, האם כתוב Abgesagter או כתוב Ongesagter? Abgesagter. Okay, und ein Abgesagter mit die alle Keuches. תרגום. מה זה Abgesagter? מי יכול לעזור? אני מודה שהשימוש הוא לא רגיל. היה צריך להגיד Ongesagter, אבל נגיד Abgesagter. מישהו יש לו השערה? יהודית? אתם שומעים אותי? שומעים, כן, אבל לא יודעים. אוקיי, אז תגידו לא יודעים, אחרת אני חושב שאתם חושבים. אוקיי, כשיש לנו פה חבורה של פילוסופים. כן, an Abgesagter, איך הוא אומר עוד? בלה? Abgesagter? mit die alle geheime Koiches. אוקיי. אילו היה כתוב Ongesagter, היינו מתרגמים ספוג
כמו ש... כן? אוקיי. ספוג כמו ספונג'ה שסופגת, כן? אופגזפטר זה כמו ספוג, אבל ההבדל בין אונגזפטר שהוא לא כותב, לבין אופגזפטר שהוא כן כותב, הפרפיקס אופ זה עשיית פעולה עד הסוף וחלס. זאת אומרת, המשורר הוא ספוג עד תום מתדיאלה גהים קויחס. גהים קויחס. זאת אומרת, המשורר בשירים שלו הוא ספוג עד תום עם כל הכוחות הגהים הסודיים, כן? הנסתרים, איזה כוחות נסתרים הוא ספוג, בלה תמשיכי. Mächtige Jezires, Eigenschaften. רגע, mächtige יצירס, הכוחות הנסתרים שהמשורר ספוג בהם הם של mächtige יצירס, יצירות, הכוונה יצירות ספרות, יצירות מחשבה, יצירות של הדורות, עוצמתיות, mächtige. זאת אומרת, המשורר זה לא איזה ברנש שנולד אתמול, ואז הוא כותב לו שירה, כמו משורר עברי בימינו, ששם את עצמו במרכז, נגיד דוד אבידן כזה, סליחה על הדוגמה, כן? וכותב על מה שהוא מרגיש. לא. המשורר שיחיאל פיינר כותב, וגם על עצמו, שהוא רקטה הספוגה ביצירות עוצמתיות של דורות. הלאה, בלה. כן? mächtige יצירס. Eigenschaften, Neschume, Nuancen. Eigenschaften, זאת אומרת, דברים אופייניים לו, ומה עם הדברים האופייניים של אותו משורר? נשום ניואנסן, תרגום? ניואנסים של נשמה, של... כן, זאת אומרת, ביטויי נשמה, לא ביטויי ג'ונגלריות של משוררים מודרניסטיים, אלא ביטויים של ניואנסים של הנשמה. איזה נשמה? לא נשמה של בין המאה ה-20, אלא נשמה של מי שנספג עם יצירות עוצמתיות של דורות עברו. הלאה. חרקטר שטריכן, חוטי... לא, שטריכן זה קווי אופי. קווי אופי, פון זיין פולק. אוקיי, אז זאת אומרת, הנה, כאן הוא אומר את זה במפורש. אותו משורר, כן, יש לו קווי אופי לא של עצמו, כן? זה לא שירה אינדיבידואלית, אלא אלה קווי אופי של עמו. וכאן יוצא המרצה המייסק. אם המשורר הוא שליח ציבור, הוא לא שליח ציבור בלבד, ואפילו לא בעיקר של דורו, אלא של עמו. ואם עמו הוא עם שקיים אלפי שנים, אז הסופר שנורא כרקטה צריך ורוצה ומסוגל לבטא את קווי האופי של עמו. אז יחיאל פיינר לקח פה על עצמו תפקיד לא קטן, פרטנציוזי לגמרי, אבל הוא לא מדבר על עצמו כיחיאל פיינר משורר יידי,
הוא מדבר על מהות המשורר בכלל, גם משורר לא של העם היהודי. כל משורר במידה והוא ממלא את תפקידו על הר הקודש של השירה, כפי שהוא אומר, הוא מייצג, הוא שליח ציבור של מהות העם שלו. מה עוד, בלה? יש עוד במשפט הארוך הזה? כן, פונזולט מפריד קומט דר דיכטר, נקודה פסיק. זאת אומרת, המשורר בא לייצג את כל זה. כן. את פה כאן? לא, עוד כמה מילים. גזלבטר אינם הייכל פון קונסט. את פה, רגע, את פה. יש שם פסיק לפני הגזלבטר? יש נקודה פסיק. נקודה פסיק, לדעתי זה פיסוק לא נכון. מכיוון שקום דר דיכטר בא המשורר, הייתי עושה פסיק, איך המשורר בא, אז זה בהמשך. הגזלבטר, אני לא יודעת מה זה. לא, תגידי עוד פעם 2-3 מילים. הגזלבטר אינם הייכל פונקונסט. כן, המשורר בא, הגזלבטר, כמו ששאול, משיח, כשמשכו אותו, משוח כמשורר, מישהו הכיר בו כמשורר, אז הוא בא משוח, כן, אינם היכל, בתוך ההיכל, תקראי את זה עוד פעם ביידיש, הגזלבטר. בלה, תקראי את המשפט עוד פעם. הגזלבטר אינם הייכל פון קונסט, טוען דיכטר ישר ווידה. רגע, הגזלבטר אין הייכל פון קונסט, משוח בהיכל השירה, או כמו האומנות, כמו שהוא אמר קודם, שהמשורר עומד על ההר הגבוה של היכל השירה, ומשוח ככה הוא בא לעשות מה? תחזרי על 3 המילים האחרונות. בלה? טוען זיין דיכטר ישר ווידה. תרגום? עושה את עבודת לעשות, הוא בא לעשות את עבודת המשוררות שלו, המשורר שלו. זה על משקל של עבודת הבורא. אז יש עבודת הבורא, ויש עבודת המשוררות, כמו שאת אומרת, ששתי העבודות, בשביל יחיאל פיינר, הם בקטגוריה דומה, אם כי לא זהה. עבודת הבורא היא בקודש, וכנראה גם עבודת המשוררות היא עבודת קודש. אני הערכתי... רק רגע, אילה. מה? שלמה? מה אתה אומר, שלמה? שלמה, אמרת משהו. אני חושב שהוא ענה לטלפון. זה אני לא יודע, אז כשאני שומע אותך מדבר, אז אני רוצה לדעת אם אתה מגיב לדברים. אז אני חוזר ואומר, הערכנו בקומנטר של משפט אחד, מכיוון שאני חוזר, זהו משפט המפתח, אנחנו נראה אחר כך, הוא יפתח אותו, כדי להבין את המבוא הזה, ואת מהות להיות משורר בעיניו של יחיאל פיינר. אדם, המשפט הבא. איפה אנחנו, בלה? אונשפייט, זה הפסקה הבאה. אונשפייט. אונשפייט. שפייט. שפייט? שפייט, שפייט. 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 Und ist der Dichter sein Lied wie auf wo Flamm feierdig stieg Blut. Wie auf Flamm feierdig stieg Blut. Wie. Flamm
Feier dick stick Blut, weißen mir, wenn's hot, die Somen von Schere und sein Mutterleg ungelegt. Ungeglied. נקודה. נקודה. תראו, גם המשפט הלא קצר הזה, אנחנו חייבים להסביר, מכיוון שיחיאל פיינר אינו, תשמעו מה שאני אומר, אתם תראו את זה בהמשך, יחיאל פיינר אינו מרחם על הקורא שלו. יחיאל פיינר עומד במבוא הזה להפתיע את הקורא ולדבר על דברים שהקורא בזמנו, במיוחד הקורא של אגודת, איך אמרנו? של אגודת ישראל, הקורא שרגיל לשירה הרמונית, יראית, שירה דתית, רליגיוזית, שירה המתחשבת בקורא, שירה חיובית, מהללת את הקדוש ברוך הוא ואת כל הנבראים. יחיאל פיינר פה עומד לעשות מהלך לגמרי אחר, שהוא בסתירה למה שאגודת ישראל, שהוא חלק ממנה, היה מצפה ממשורר צעיר, שומר מצוות באגודת ישראל. אחרי שיחיאל פיינר אמר מה שאמר על מהות המשורר בכלל, ובכוונה הוא לא הגדיר משורר יהודי, הוא עכשיו עושה, הייתי אומר, איך אומרים, סיבוב פרסה, והולך לכיוון בלתי צפוי. אדם תקרא את 2-3 המילים הראשונות, שזה מדגים את המהלך המפתיע של פיינר. Und Speit? Was heißt Speit? יורק. Ois der Dichter sein Lied sein Lied, עד פה, תתרגם. Und speit ois der Dichter sein Lied. Und speit ois, אז ois speien זה הפועל? נכון. המשורר יורק החוצה את שירו. כן, אבל המילה און תיקח אותה. ואם וכאשר המשורר יורק את שירו. המילה יורק פה היא מילה בלתי צפויה. שירה בדרך כלל לא יורקים. שירה שרים, שירה אומרים בשובה ונחת. אם יורקים שירה, מה יורקים בדרך כלל? ליחה מיותרת, דבר שלא רוצים שיהיה חלק מהגוף שלך. יורקים כשמואסים במשהו. מה פה קרה פה, רבותיי? בלי שנמשיך כרגע, מה אתם חושבים שקורה פה? האם יש למישהו השערה? קודם הוא דיבר על אנרגיות של דורות, על עבודת השירה, הר הקדוש של השירה. מה, זה מה שעושים כשנמצאים על הר הקדוש של השירה? יורקים? מה קורה פה? למי יש השערה? אני חושב, כן. קודם כל, או על דרקון, שהשירה שורפת מתוכו, והוא צריך לירוק אותה החוצה, כדי שלא תשרוף אותו, את המהות שלו. כן, רק רגע, פה, מה שאתה אומר, אני אומר ככה, אני
מאוד אוהב את הפרשנות שלך, אבל יש לי שאלה קטנה. המילה שריפה פה לא הופיעה בשום מקום. אז הפרשנות שלך היא הולכת בכיוון נכון לדעתי, אבל למה המילה שריפה? אין לנו אחיזה בטקסט. מה אתה אומר על מה שאני אומר, על מה שאתה אומר? שאני רואה את המשך הטקסט. רגע, עכשיו אדם עונה לי, כן. אני אומר כן. בכל זאת קראתי את כל המשפט לפני כן, אני לא אוכל להוציא מראייתי את הפלם, אלא אם פלם זה ליכה. אז על זה אתה מסתמך. בסדר, אנחנו עוד מעט נראה, אם יישאר לנו היום זמן, האם הפירוש שלך, אני לא יודע, אנחנו נגיע וכנראה שאתה צודק. בלה, רצית להגיד משהו. כן, אני איפשהו תומכת באדם, למרות שההמשך זה פיירדיק שטיק בלוט, זאת אומרת, יש כאן משהו שורף בוער. יפה. אני חושב ששניכם מתקרבים לאמת. אבל עכשיו, נגיד שאתם צודקים, ואני נוטה להסכים שאתם צודקים. רבותיי, יש פה איזו סתירה. מצד אחד, במשפט הקודם הוא מדבר על עבודת השירה, על משהו קדוש וכמעט אלוהי, ופה הוא עומד לדבר על זה שהוא עומד לירוק את שירתו? איזה מין עבודת הבורא זאת? אני שואל, כן? אני לא מתמם, אני חושב שהוא התכוון לאיזושהי פליטה מהירה של מה שיושב בתוכו. בסדר, אבל אדם ובלה אומרים, מה שיושב בתוכו שורף אותו, והוא לא רוצה את זה, והוא יורק את זה מפני שלא על זה, אני מוסיף, הוא עומד לשיר. אז מה פה קרה פה? או הוא כן עומד לשיר, אבל זה לא שירתו, אז בשביל מה הוא יורק? אז למה הוא לא שר את שירתו? רבותיי, אנחנו... כן? הוא מדבר על פיירדיק שטיק בלוט, זאת אומרת, פיסת דם... משהו כמו חולה שחפת. חולה שחפת יורק בדם. אז אני מסכים. מה שהוא עומד לכתוב, להגיד, זו המחלה שלו, לא השירה שלו, שהיא בכלל על הר הקודש של השירה. טוב, אני העמדתי פה דילמה, שאנחנו ודאי נפתור אותה בהמשך, כי הוא בעצמו יסביר. אבל אני העמדתי את זה כבר עכשיו, כי זה אחד מהאופי של השירה האקספרסיוניסטית ביידיש, של השירה המודרנית ביידיש, שאנחנו מוצאים אותה דווקא אצל צעיר מאגודת ישראל, ששם זה פחות היה צפוי. אורי צבי גרינברג יכול לכתוב ככה. סופרים אחרים מודרניסטיים, אבל יחיאל פיינר, גוף מגופה של אגודת ישראל, בחור ישיבה, כן, וכו'. זהו, אז אמרתי את הדילמה, אנחנו פה כנראה צריכים לעצור, ונתראה בעוד יומיים, ביום רביעי. ומודה לכם על ההשתתפות. ואם מישהו ירצה להמשיך ולהגיב, אז בפעם הבאה. תודה רבה. ותנסו, בבקשה, אבל תנסו לקרוא את המאמר של מוניק דם ושלי באקדמיה אדו. כן. להתראות. תודה רבה. בבקשה.